הציבור מתלונן על כך שהפוליטיקאים מושחתים, אך השחיתות רק מתחילה אצל הפוליטיקאים. רוב השחיתות נמצאת במעגלים רחוקים יותר, בקרב 700 אלף העובדים במגזר הציבורי. השחיתות יכולה להיות מגוונת ביותר. בין אם מדובר במפקח על תחום המוניות, שיכול להחליט איזו חברת מוניות תוכל להקים תחנה על יד הקניון, ומחליט על פי קרבה המשפחתית של מנהל החברה, בין אם זה מנהל בוועד עובדי הרכבת שמביא את כל המשפחה שלו לעבוד בתחנה, לבין אם מדובר בחבר מועצת העיר שיכול לאשר או לא לאשר פרויקט בנייה בהתאם לטובות ההנאה שיפיק מהקבלה. קשרי השחיתות יכולים להיות סמוכים ביותר. לדוגמה, חברי הוועדים של חברת החשמל, הנמלים והתעשייה האווירית מתפקדים למפלגות הגדולות ומוכרים את קולותיהם לקבלן הקולות שיבטיח להם חקיקה לטובתם בכנסת. בסיבוב הבא, קבלן הקולות מוכר את הקולות לפוליטיקאי שבתורו מבטיח לו ג'וב מתגמל כלשהו בממשלה. כשחברת וולמרט רצתה לפגוע במתחרים שלה, היא השתדלה אצל הפוליטיקאים להעלות את שכר המינימום, מכיוון שהמתחרים העסיקו את עובדיהם בשכר כזה. כתוצאה מכך, החברות המתחרות נאלצו לפטר עובדים רבים ולוותר על נתח שוק לטובת וולמרט. בעלי הון שרוצים לפגוע במתחרים שלהם בארץ, יכולים לתרום לעמותות שמקדמות באופן עקיף פוליטיקאי כלשהו, והפוליטיקאי כבר ידע לעצור הורדה של מכס או של הרגולציות בתחום שבו פועל בעל ההון. זאת הסיבה גם שלמרות כל הרצון לשנות את המצב, המכסים בארץ עדיין מהגבוהים בעולם המערבי. מכיוון שחלק נכבד מהפוליטיקאים הושחתו בצורה זו או אחרת, פוליטיקאים אחרים מחזיקים עליהם מידע מפליל כדי לגרום להם לרקוד על פי החליל שלהם כשצריך. הפרקליטות, שגם היא לא נטולת אינטרסים, תדע להטרק פוליטיקאים מסוימים, כמו למשל את אריאל שרון בזמן ההינתקות, ולרדוף אחרי אחרים, אלה שמתאימים פחות. גם התקשורת מתגייסת בהתאם לעמדה האידיאולוגית שלה, ובהתאם לאינטרסים של בעלי ההון שהשקיעו בה. התקשורת יכולה לבצע רצח אופי לפוליטיקאי, אם היא מעוניינת בכך. משה פייגלין הוא דוגמה מצוינת לזה. היא גם יכולה להסיר את הלחץ מפוליטיקאי אחר שחזר לדרך הישר. השחיתות היא עצומה, והיא לא קורית רק בארץ, אלא בכל מדינה מערבית אחרת. לא ניתן לבקר את הפקידות הממשלתית, מכיוון שגם אתה מבקר, מישהו יצטרך לבקר. הדרך היחידה להתמודד עם השחיתות הממשלתית היא להקטין את כוחה של המדינה. ברגע שיחקק חוק יסוד שאוסר רגולציות בתחום החברה והכלכלה, וברגע שהמיסים ירדו למינימום האפשרי, השחיתות תהפוך בתקווה להיות חלק שולי מהחיים שלנו.